ניקח קצת הפוגה בימים הטרופים האלה, בכל מה שקורה, ונצלול לאתר מרתק ומדהים בתחום מודיעין מכבים רעות, האתר גבעתי תורה. אני הולך להציג איזושהי סקירה תקופתית של האתר, היישובים השונים שהיו באתר לאורך התקופות, ולאחר מכן אלדד גרינפלד, אדריכל שימור מרשות העתיקות, יציג את הפרויקט שימור שמבצעים כרגע על המגדל הצלבני, על מצודת התורה. אתם מוזמנים לשאול שאלות בצ'אט, ואולי בפסק זמן או בסוף ההרצאות נתייחס אליהם. אוקיי, אז אני אתחיל. אוקיי, בואו נתחיל. אז אני הולך להציג את תולדות ההתיישבות הקדומה בגבעתי תורה. אני הולך להציג מידע ממחקרים שלי, אבל לא רק. אני ניהלתי חפירה קטנה יחסית בשנת 2017 בצמוד לגבעה, וגם כן סקר מאוד מפורט, שבו ביליתי ימים רבים ותיעדתי כל מתקן וכל ערימת אבנים וכל טרסה בגבעה, אבל לאורך השנים התנהלו הרבה חפירות והרבה סקרים, אז היום כן אני מציג מידע של קודמיי, חוקרי מודיעין וגבעתי תורה. אוקיי, אז בואו נתחיל. גבעתי תורה מתפרסת על שטח של כ-600 דונם בתחומי העירייה מודיעין מכבים רעות. באמת מדובר באתר גדול וחריג לסביבה שלו. הגבעה מתנשאת לרום של 315 מטר מעל פני הים, יש ממנו תצפית לכל הכיוונים. הגבעה הייתה מיושבת בעת עתיקה לאורך תקופות רבות, וידיעות לכך נמצאו בחפירות ארכיאולוגיות נקודתיות שבוצעו בגבעה מראשית שנות ה-90 של המאה הקודמת ועד ימינו, וכן ברורות מסיור על פני השטח. גבעות מודיעין התברכו באתרי עתיקות רבים, באמת כמעט בכל גבעה או כל גבעה שנייה יש אתר, כן? לתושבי מודיעין שביניכם, בכל אחד מהשכונות שאתם גרים בו, יש אתרי עתיקות, היו חובות, היו שובים קדומים. מדובר בחוות, אחוזות, לעתים מנזרים, מצודות, אתרי שדה קטנים יחסית, גם כפרים קטנים. תיתורה זה שונה, תיתורה הוא הרבה יותר גדול והוא פעיל לאורך הרבה יותר תקופות. תיתורה זה בעצם תל, וזה בעצמו הופך אותו חריג. יש את הגבעה הטבעית, אבל על הגבעה, ואני אציג את זה תכף, יש הצטברות מאוד עמוקה או גבוהה, תלוי איך אתה מסתכל על זה, של יישובים אחד על גבי השני. ונמצאו עדויות להתיישבות בגבעת תורה מהתקופה החלקוליתית, סוף התקופה החלקוליתית ועד ימינו. זה גם חריג. יש אתרים חלקוליטיים במודיעין, יש אתרים מתקופת הברונזה, יש מעט אתרים מתקופת הברזל, כמעט בכל האתרים יש את התקופות ההלניסטית והרומית הקדומה, ימי הבית השני, יש הרבה אתרים ביזנטיים, אבל אין הרבה אתרים עם רצף התיישבותי לאורך כל התקופות. והשאלה היא למה תיתורה זה שונה? בעיניי אחד סיבות זה ההיבטים הפיזיים, כן, גיאולוגיים וגיאומורפולוגיים של הגבעה. הגבעה מוקפת בעמקים רחבים, פורים, שיוכלו לאפשר חקלאות לאורך התקופות. היא לא רחוקה מצירים קדומים, כן, אנחנו מסתכלים כרגע על מפה של ה-PEF,
מיפו את הארץ בשנת 1879, ואתם יכולים לראות את במרכז, את אלבורג' וכולה את טנטורה, זה בעצם הכפר אלבורג' והמצודה של טיטורה, והם תיעדו את הדרכים הקדומות, כמו הדרך הרומית שעלתה ממישור החוף לכיוון ירושלים, שהיא לא צמודה לגבעה, כן? היא עוברת מצפון לגבעה, דרך הכפרים, האתרים שילת, כפרות ואתרים אחרים סמוכים. גם מדרום לגבעה יש ציר קדום, בעצם הכביש שאתם מכירים אולי שמוביל מכבים ריהוט, זה גם ציר קדום. אז יש לו את ההיבטים האלה, מסתכלים כרגע כמה צילומים, למשל הצילום העדכני, אתם יכולים לראות גם עד ימינו את השדות הפורים שצמודים לגבעת טיטורה, לא לכל גבעה במודיעין יש את התנאים האלה, כן? כל השדות, אני מדבר מצפון לכביש 443, השדות בצמודים לדרך עיר פרג שמוביל למכבים ריהוט, כל הדבר הזה הוא ייחודי והוא מאפשר קיום באתר לאורך התקופות. אתם רואים את זה גם יפה מאוד בצילום אוויר משנת דצמבר 44, גם כן, אתם רואים את הגבעה ומקפת בעמקים רחבים שיש שם מערכות חקלאיות קדומות אולי. וככה זה נראה גם במפה הגיאולוגית, אתם יכולים לראות את הצבעים השונים של שכבות הסלע, של צורות הסלע, וכל מה שמוקף פה, מה שכתוב AL, אלוביום, זה מציין שיש שם הצטברות אדמה אלוביאלית, אדמה טובה לחקלאות. אז זה לדעתי אחד הדברים שצריך לקחת בחשבון כשמדברים על טיטורה. עכשיו, הגבעה היא גבעה רחבה, היא לא יישוב קדום אחד, היו בו כמה יישובים, כן? כמה יישובים על הגבעה, ויכול להיות שהיו אזורים שונים שיושבו בתקופות שונות, ויכול להיות שגם היו יישובים מקבילים. פה זה מבוסס על הסקר שביצעתי, ועל מידע קודם סימנתי את אזורי ההתיישבות השונים, ואני אפרט על הכל בהמשך. אלדד, רואים את האכבר שלי כשאני מסמן? רואים את האכבר שלך, כן. יופי, אז ככה, אז אם אתם רואים את הקצה הצפון מזרחי כאן, את האליפסה הירוקה, זה אזור התיישבות של סוף התקופה החלקוליתית, תכף אציג את זה, כן, זה אזור התיישבות קדום אחד. במרכז הגבעה, הגבעה המרכזית, השטח הכחול, זה בעצם התל שהוא פועל לאורך כל התקופות, כן? הוא פועל מתקופת הברונזה, נגיד, ועד לעת החדשה. עליו, בפסגה שלו, יש את המגדל, מה שמצוין כאן כמגדל, כמו בשחמט, ואת הכפר האוטומני מאוחר, אלבורג' באדום. יש עוד אזור התיישבות בגבעה המערבית, איפה שהמגדל מים, איפה שהבריכת מים הגדולה, שם היו חפירות, ויש שם שרידים של יישוב מתקופת הברזל, ומתקופה הרומית הקדומה, וגם התקופה הביזנטית והאסלאמית הקדומה. כשאני אומר אזור יישוב, כל הגבעה מיושבת, אבל אני מדבר על שרידי מבנים, על בתים, בתי מגורים, כן? וגם ברחבי הגבעה, על בסיס הסקר שלי, סימנתי אתרים נוספים, זה כל הסימנים האלה של הבתים, שהם גם כן אזורי מגורים, כן? לא מתקנים חקלאים, לא חלקות חקלאיות, בתים של ממש. חלקם לא מוכרים דרך אגב, וחלקם די מרשימים, כן? אם ניקח כדוגמה, אני לא אציג את כולם, אבל את הנקודה הצפונית פה, הסימן של הבית, יש שם מבנה גזית, מאוד יפה מהתקופה הרומית או ביזנטית, או שניהם אולי, קברים צמודים, וזה אזור שלדעתי הוא לא מוכר בגבעה, ויש לו מעט כאלה. כל היישובים האלה, כל האזורי התיישבות, היה להם חקלאות ענפה, והחקלאות הזאת מורכבת משדות, חלקות חקלאיות, מדרגות חקלאיות, דרכים חקלאים, בורות מים,
כל הדברים האלה קשורים ליישוב ולפעילות החקלאית, וזה מפה שמולבש על התצלום האוויר, החלקות והדרכים וקירות השדה, ויש פה המון מידע למחקר של חקלאות קדומה. אציין גם, אני לא אכנס להכל, לא יהיה זמן, סקרתי גם את המתקנים השונים, שלל מתקנים, גתות לייצור יין, מחצבות, יש כמה בתי גיטות, לפחות שני בית גיטות, שזה גתות משוכללות, גתות מאוד גדולות, תעשייתיות, יש לפחות שני מקוואות טהרה, יש קולומבריום של גידול יונים, יש בורות ציד, שלל מתקנים פזורים בגבעה, והם מכל התקופות, כן? מכל תקופות הפעילות באתר, נוספו עוד ועוד מתקנים חקלאיים. וכמובן יש הרבה מערות קבורה, קברים מסוגים שונים, יש מערכות מסתור שקשורות למרד בר כוכבא, והכל בגבעה המדהימה הזאת בצמוד למודיעין, שאני מניח שחלקכם מטיילים בו לא מעט. בסדר, עכשיו זה היה איזושהי סקירה ראשונית, עכשיו אני מתחיל לפרט. הרבה ממה שנעשה היום נעשה דרך תצלומי אוויר, זה עוזר מאוד לקבל מבט על האתר, יש תצלומים היסטוריים, כן, שצולמו לרוב בקשר למלחמות, כן, יש כבר ממלחמת העולם הראשונה צילום, שאני לא אציג היום, יש מ-44, יש מ-48, ואפשר, ניתן ללמוד מהם המון. אז זה צילום מ-44, ואנחנו מסתכלים במוקד על גבעת תורה, ותשימו לב למה שאני הולך לעשות כרגע, אני הולך להתמקד על הצורה של הגבעה, על הטנטורה בעצם, הכובע, המגבעת, שנתן לאתר את השם שלו. אז התמקדתי, וזה האזור של הכפר אל בורג', וכאן אתם רואים איזושהי צורה מאוד מעניינת, גבוהה יותר, תחומה, שלדעתי זה תחום התל. זה תחום התל הקדום, זאת אומרת שחפירה שם יכול לגלות חומות, חומות מתקופות קדומות, מתקופת הברונזה, מתקופת הברזל, וכל השטח הגבוה הזה הוא בעצם תחום התל של תיתורה. במרכז שלו יש את הריבוע שאתם רואים כאן, שזה המתחם הצלבני. כן, זה מה שאנחנו מבינים מהמתחם של המגדל הצלבני, בראש הגבעה המרכזית, במרכז שלו המגדל, והוא מוקף במתחם רבוע של, אם אני לא טועה, 50/50, אין לי את זה מולי, שהוא התחום הצלבני, והצהוב שסימן את עכשיו זה תחום התל של רצף ההתיישבות בגבעת התורה. אוקיי. עכשיו אנחנו הולכים לתקופות הקדומות ביותר, אני רק רגע. אוקיי, לפני שאני ממשיך, באמת אולי ניתן איזשהו קצת על תולדות המחקר. אוקיי. נעשה ככה, השם גבעת תורה, זה עברות של השם הערבי של הכפר שהתקיים על הגבעה בתקופה העותמאנית המאוחרת עד ל-48. הכפר מופיע במפות היסטוריות כאל בורג', פירושו המגדל, השם המגדל, וקלה טנטורה, שפירושו מצודת המגבעת, תיאור של צורת הגבעה דומה למגבעת רחבת שוליים. יש עוד אתרים בארץ עם השמות האלה, לא מעט אתרים, אז צריך לקחת את זה בחשבון. האתר נזכר בתיאורים של הסוקרי המאה ה-19, ויקטור גרן כתב ב-1863, עליתי אל הכפר אל בורג', ממרום שבטו נשקף הכפר הכל סביביו, מקור שמו מבצר קטן הרוס, אולי מתקופת מסעי הצלב, משם רואים היטב את הים. מספר תושבי הכפר מנוהלה על 250. גם סוקר ה-PEF תיארו אותו, כמגדל הרוס, ערימות אבנים וקברים חצובים. הם תיארחו את המגדל לתקופה הצלבנית.
אתר גם נזכר בסקר החירום בשנת 1968, בסקר ארץ בנימין, וגם על ידי חוקר התקופה הצלבנית דניס פרינגל בשנת 89. עכשיו עם הקמת יום מודיעין, בוצעו מספר רב של חפירות ארכיאולוגיות נקודתיות בגבעה, בסביבתה הקרובה. החפירות בוצעו לצרכים ספציפיים, כדוגמת בדיקת התכנות בנייה, הקמת מאגר המים, סלילת כביש למאגר המים, הרחבת הכבישים המקיפים את הגבעה ועוד. המידע מהחפירות נאסף ורוכז על ידי שמעון גיבסון, שהוא גם ניהל הרבה מהחפירות יחד עם אגון לס, ויש לו המון מידע ומחקר על הגבעה שכולנו מקווים שהוא יתפרסם. כי עד עכשיו הם פורסמו באופן ראשוני, בכתב עת לפרסומים ראשונים של רשות העתיקות, חדשות ארכיאולוגיות. אוקיי, אז אני חוזר לסקירה התקופתית. נראה שהתיישבות הקדומה בגבעה היה בתקופה החלקוליתית, כן? וזה ממוקם איפה שסימנתי את הסימון הירוק לפני כן. בחפירת הצלה שניהל אגון לס במדרון המזרחי של הגבעה נחשפו שני מערות שהתקיים בהם יישוב עונתי בתקופת המעבר בין התקופה החלקוליתית לתקופת הברונזה הקדומה, סביב 3500 לפני הספירה. במערות היה ממצא רב של כלי צור מהתקופה, כלי חרס, המטורף לתרבות החלקוליתית הרסולית, וביניהם צלמית כינור האופייני לתקופה שעשוי מאבן צפחה, אתם רואים אותו כאן. גם בחפירה קהילתית שניהלתי, לא, גם בחפירה קהילתית שגיבסון ניהל שם ב-2006, הם חשפו ריכוזים של ספלולים, כן, זה בעצם חציבות רדודות בנארי, בקום הסלע העליון, שיש שם צורות שונות, במקרה של תורה יש ריכוזים של ספלולים, המכונים בצורה של כיכר לחם, שהם מתארחים אותם, וגם אחרים מתארחים באתרים אחרים, לתקופה הפלקוליתית הרסולית. לטענתם, כן, הבאתי כאן דוגמה אחת, אני חושב שיש לי עוד דוגמה, כן. עוד דוגמה, יש באזור המזרחי של המדרון המזרחי הסמוך לכביש המוביל מכבים רעות, יש ריכוזים רבים של ספלולים כאלה, זו תופעה מרתקת, לטענת גיבסון, שמעון גיבסון ורפי לואיס, זה קשור לחקלאות זיתים קדומה, הם משלחים אותם גם כן לחלקות חקלאיות מסוימות, וטוענים שבספלולים האלה משפחות עם מכינות שמן זית. תיאוריה מעניינת שפירוש עוד מחקר. בכל מקרה, גם כשסקרתי את האזור, מצאנו לא מעט שברים של כלי חרס מהתקופה החלקוליתית, וגם בחפירה שניהלתי בצמוד למגדל, מצאנו גם כן שברי מחבצות ושברים אחרים של כלי חרס אופייניים מהתקופה. זה לגבי שברי התקופה החלקוליתית. נתקדם לתקופה הבאה. עכשיו, תקופת הברונזה התיכונה ב', כן, סביב 2,550 לפני הספירה, גם כן, מכל תקופות הברונזה נמצאו בסקר בחפירות שונות כלי חרס, אבל שרידים שממש, שרידים מרתקים מהברונזה התיכונה ב', נמצאו בצמוד למגדל, במערכת תת-קרקעית, שאולי חלקכם מכירים, אני אציג אותה בצמוד למגדל למצודת התורה בראש הגבעה, יש כניסה למערכת התקרקעית שמורכבת ממערכת מסתור מזמן מערבה כוכבה, בורות מים, איזשהו בור מים מאוד גדול מהתקופה הביזנטית, ובסדק של אחד החללים של מערכת, בסדק, בדופן של אחד החללים של מערכת המסתור הבר כוכבאית, יש כניסה למערת קבורה בתקופת הברונזה התיכונה ב'. רגע, זה היה מהיר. אז כאן סימנתי עם החץ האדום איפה הכניסה למערכת התת-קרקעית. כאן אתם יכולים לראות מיפוי של גיבסון של המערכת התת-קרקעית, ואני גם כן סקרתי את המערכת המרתקת
הזאת, ביחד עם, עזרו לי איתן קליין, דוקטור איתן קליין, וגם משפחה רוזנבלום, ממודיעין, שאתם רואים, תראו קצת צילומים שלהם, וכאן אתם יכולים לראות את הסדק הזה, ואת האימא או אבא שעזרים לבן שלהם לעלות לאותו מערת קבורה מתקופת הברונזה התיכונה, והם מצאו אותו מלא בממצאים, הם מצאו בו, אני אכתוב רגע אחד, כמה פירוט, קנקנים, קערות, פקיות, קערת אלבסטר, איזשהו פריט נחושת, ועוד ממצאים מתוחים לתקופת הברונזה התיכונה ב', זה בראש הגבעה במערכת התת-קרקעית. עוד קצת, עוד צילום של הכניסה לאותו מערת קבורה. ותיקי מודיעין יכירו שהמערכת התגלה לראשונה בתחילת שנות ה-90 על ידי נערים מהמכבים רעות, לא זוכר איזה מהם, שאחרי אירוע גשם מאוד רציני, נפער הפתח, הם סקרו והם נכנסו וסירו וראו והביאו לשם את חוקרים, ולאחרונה, אולי לפני איזה שנה וחצי, היה הרצאה של אלי הדד, שהוא גם הציג, כי הוא היה אחד הארכיאולוגים הראשונים שנכנסו לשם, והוא הציג את זה, וזה מופיע בערוץ יוטיוב של רשות העתיקות, תוכלו לראות עוד פרטים על המערכת הזאת. אני מתקדם עם התקופות, כמובן מצאנו לא מעט חרסים מכל התקופות, חפץ מעניין שנמצא בסקר מגנומטרי שעשינו, זה נמצא לידי מתי פוננוף, שעשינו בראש הגבעה, הצלנו גם כן את הראש חץ הזה, דמוי עלה, שהוא אופייני לתקופת הברונזה המאוחרת. עוד ממצא מתקופת הברונזה. אני מתקדם לתקופת הברזל, כן? אז ככה. בחפירת הצלה שניהלה אורית סגל לפני הקמת מאגר המים בכיפה המערבית של הגבעה, נחשף מבנה מגורים מטיפוס בית ארבעת המרחבים, המתוארך למאה השמינית לפני הספירה, תקופת הברזל ב'. ממערב למבנה הסתרה חצר גדולה, בה מתקנים חקלאים שונים, מכבש ובוריגום של בית בד, מקבץ סוכלים ובור מים. אז אנחנו מדברים על גבעה המערבית, מתחת בעצם למאגר מים, עדיין יש מספר קירות מהחפירות שלה שהם צמודים, שאפשר לראות אותם מהמבנה הזה. מבנה מגורים מתקופת המקרא, תקופת המלוכה, if you wish. ממצאים אחרים נמצאו עם מערות קבורה מתקופת הברזל, עוד שרידי מגורים, לא מעט ממצאים, גם בסקרים, גם בחפירות. תקופת הברזל היא תקופה מאוד חזקה בגבעת התורה, אבל לא, טרם נמצאו הרבה שרידים אדריכליים מעבר למבנה שאורית חפרה. כאן אני מציג איזשהו שבר חרס עם קו עברי קדום, עם ב' ור' שנמצאו בחפירות במגדל של גודוביץ' ופלדשטיין, וגם כפי שציינתי, מערות קבורה מהתקופה שנמצאו גם בגבעה וגם בגבעות הסמוכות. הציג ממצא מהתקופה הפרסית, כן, אז מתקופה פרסית נמצאו חרסים רבים, גם בסקרים וגם בחפירות השונות שהתקיימו על גבעה, זה מלמד על יישוב שהתקיים, בחפירה של גודוביץ' ופלדשטיין, זה ממש בראש הגבעה, בצמוד למגדל, נחשפה משטח מרוצף אבנים, שעליה כלי חרס רבים המתוארכים בתקופה הפרסית, ואני מציין מטבע כסף קטן שהוטבע בעיר צידון, שמתוארך לתקופה הפרסית, סוף התקופה הפרסית, המאה הרביעית לפני הספירה, שאנחנו מצאנו בחפירה בסמוך למקדם, ואתם רואים אותו כאן. אוקיי, אני מתקדם לתקופה ההלניסטית והחשמונאית, צריך לציין שנמצאו הרבה ממצאים, אני לא מכיר אדריכלות מבנים שמתוארכים באותן תקופות, אבל לא צריך להסתפק שיש, ויש הרבה, כן נמצאו, כמו פי שאמרתי, ממצאים, וגם מערות קבורה, לפחות אחת, שמתוארך לתקופה החשמונאית,
אציין עוד ממצא, הראש חץ מטיפוס קיטאורני, שהכי הגיוני לתארך אותה כאן לתקופה הלניסטית. עכשיו, בהקשר על זה, ואני רק אציין את זה, כשאנחנו מדברים על התקופה הלניסטית והחשמונאית באזור מודיעין, יש נושא מאוד מעניין, שזה העיר מודיעין הקדומה. כן, מודיעין, מקום מושבו של מתתיהו ובניו החשמונאים, מקום שהם גם נקברו בו אחר מותם. ואחד החידות הגיאוגרפיות וההיסטוריות שעדיין לא פתורות עד הסוף, זה איך לא זה אותה מודיעין. כן, אנחנו יודעים שזה באזור מודיעין, אין לכך כל שאלה, אבל איזה יישוב? יש כל כך הרבה יישובים מסביבים מהתקופה הלניסטית והחשמונאית, שכל אחד מהם אולי יכול להיות מועמד, כן? אז למשל, שמעון גיבסון, שכפי שציינתי, סקר וחפר וחקר את אזור מודיעין הרבה לפני הקמת העיר, טוען, הוא כתב את זה, שתיתורה היא, גבעת תיתורה זה הקנדידייט, זה המועמד הכי סביר למודיעין של מתתיהו ובניו. עכשיו, זה יכול להיות. אין לזה שום תימוך אבל, כן? אין את שימור השם שיש במקומות אחרים, כן? ששם המקום משתמר בשם ההיסטורי של הגבעה, ואין לו באמת איזשהו ייחודיות. זה אכן האתר הכי גדול והכי מרשים, אבל זה לא הופך אותו למודיעין, מודיעין יכול היה להיות כפר קטן יותר. אז זה לא כל כך מבוסס לדעתי, אבל גם לא הייתי שולל את זה, ואם יתגלו ממצאים מוכיחים את זה, זה עדיין יכול להיות. רוב החוקרים חושבים, וזה יותר מבוסס של מודיעין הקדומה, זה באזור המכונה קברות המכבים, כמובן שזה לא קברות מכבים הקבורים שם, זה קברים חצובים מהתקופה הרומית המאוחרת או הביזנטית, אבל שם יש מספר אתרים שמשמרים את השם חרבת מידיה וחמם אל מידיה, ומשמרים את השם מודיעין, וזה אתר שהדרך הקדומה עוברת בתוך האתר, בצמוד לאתר, וזה אתר שחוקרים אחרים, אבל מי שכתב את זה בצורה הכי מבוססת, זה בועז איסו, יש לו פרסומים גם בעברית וגם באנגלית, שבאזור שם זה יותר סביר לזהות את מודיעין הקדומה, אבל הצגתי את דעתו של גיבסון שיש לראות אותו גם שהוא הציע שזה בפיתורה. אחד החידות הפתוחות. אוקיי, אני מתקדם לתקופה הרומית הקדומה והתיכונה, בעצם המסה של ימי הבית השני, ומוכרים הרבה שריגים מהתקופות האלה בגבעת תיתורן. גם כאן, לא, שרידי יישוב של ממש, זאת אומרת מספר מבנים, אני לא חושב שנחשפו, אבל לא מעט מתקנים, כדוגמת שני מקוואות טהרה, המערכות מסתור, שאני מזמן מאוד בא כוכבה, חרסים לאין שיעור, שברי כלי אבן קרטון, שגם מופיינים ליהודים ששמרו על טומאה וטהרה, שגם נמצאו גם בחפירות קודמות, גם בסקר של גיבסון, גם בחפירה שלי, מטבעות, כן, כמובן, אמרתי את תקופה חשבונית, אנחנו בחפירה שניהלתי ב-2017, מצאנו, אספנו 400 מטבעות, מכל תקופת התביעה, מהתקופה הפרסית ועד לתקופה כן, התקופה העותמאנית, גם הלאה. זה היה הודות עבודת חפירה מדוקדקת, שסיננו הכל, אבל בעיקר לעבודת מגע מאוד מקצועית וארכיאולוגית, של מתי יוחננוף ושחר קריספין, ואחוז מאוד גבוה מהמטבעות הם מימי הבית השני, התקופה החשמונית, הרומית הקדומה. אני רוצה להגיד בזמן הזה למישהו, אני לא יודע, אני מקווה לשומעים, שלא יתבלבלו, אסור לעבוד על גבעת תיתורה עם מגלי מתכות, כן, אנחנו בסיורי פיקוח רואים לא מעט בורות של אנשים שעושים את זה, זה להוציא ממצאים מהקונטקסט שלהם, זה שוד ארכיאולוגי,
ואם אתה לא ארכיאולוג עם רישיון חפירה, בזמן חפירה אסור לעשות את זה, אז אם מישהו לא ידע, אז עכשיו אולי ידע. בכל מקרה, לגבי ימי הבית השני, אז אמרתי שבגבעת התדורה יש שני אזורי יישוב עיקריים, הגבעה המרכזית והגבעה המערבית, ובשניהם כולו נמצאים ימי הבית השני, ואני, בסיס הסקר הייתי אומר ששני אזורים היו מחוברים גם בתקופה הזאת, אז מדובר ביישוב גדול, רב היקף מאוד גדול מאותה תקופה. אני אציג עוד קצת צילומים מהמערכת מסתור, שהוא מימי, יש כמה מערכות מסתור שנזכרו על ידי קיבסון ולס, גם נחפרו ונמצאו בממצאים כמו מטבעות מזמן מאוד בר כוכבא וכלי חרס וכלי עדן אופים מהתקופה. ככה נראית המערכת, הסברתי איפה כניסה אליה, זה שלל צילומים מתוך המערכת, באמת אחד מערכות המרתקות, יש כן, כמה נתיבים שאפשר לקחת שם, יש פתחים חסומים, יש פירים שרואים כמו שתמיד כאן למטה, שרואים איך הם סתומים, שירדו אליהם בעצם מהבתים שבראש הגבעה, מעברים מאוד קשים, כן, ככה אתם רואים אותי שבסקר שעשיתי היה מעבר שקושי עברתי, עכשיו כבר לא הייתי עובר אותו, אז זהירות. אוקיי, זה היה, אז סביר שוב שהיישוב בימי הבית השני הלך והתפתח והתרחב, עד שהוא כנראה נמטש, נחרב בזמן מהר בר כוכבא, כמו שאר יישובי יהודה הכפרית. אני מתקדם לתקופה הרומית המאוחרת, אוקיי? עכשיו, בתקופה הרומית המאוחרת, יש ממצא ארכיאולוגי שאנחנו חשפנו, הוא מאוד חשוב, הוא בעצם שרידי מצודה. אנחנו מסתכלים עכשיו על המצודה הצלבנית, על ליבת החומה של המצודה הצלבנית, אלדד יכנס יותר פרטים, אבל מתחתיה אנחנו העמקנו וחשפנו בנייה שונה, בנייה מאבני גזית מאוד מאוד מסיביים, של מבנה קדום יותר, והיא כבר נחשפה בצורה מאוד מאוד מצומצמת בשנת 92 על ידי אמיר פלדשטיין ושלמה מודוביץ', והם פרסמו את זה, מאוד התקשו לתארך אותו, אבל אנחנו הרחבנו את החפירה והגענו גם לפתחי יסוד, וככה אני יכול לתארך אותו למיטב הבנתי, זה עדיין לא חד משמעי, אבל למיטב הבנתי לתקופה הרומית המאוחרת, המאה השלישית או הרביעית לספירה, מדובר באיזשהו מצד לפני יפה איתן מונומנטלי שהיה בראש הגבעה, ויש מקבילות, יש מבנים דומים בצמוד לדרך שאנחנו מדברים עליו, הדרך שעלתה לירושלים. כפי שאמרתי, כאן זה לא בצמוד לדרך, אבל בכל זאת יש לו נוכחות, ועוברי אורח, עוברי דרך, הם יכולים לראות אותו, והוא איכשהו אולי קשור להגנה לדרך, אבל עדיין אפשר לחקור את זה. ככה זה נראה בציור שצייר מונדלקן, גם ממודיעין, ככה בצילומים יותר קרובים, וכפי שציינתי, מתחת לשני נדבכים, הגענו לנדבכי היסוד, והחומר שממלא את תעלת היסוד של הקמת הקיר, פירך אותו, את ההקמה שלו לתקופה הרומית המאוחרת. מבט גם לצד מזרחי, קצת חשוך, קצת מקרוב לצד מערבי, סליחה, מקרוב. יש כאן עדן בשימוש משני שיש עליו, אתם רואים אותו, שיש עליו תבליט של עמוד, פילסטר בעצם, איזשהו אלמנט עיטורי שהוא משולב פה ככל הנראה בשימוש משני. אוקיי, אז אני רק אתן כמה פרטים, אני צריך להזדרז, אוקיי. בכפר החינוכית קהילתית חשפנו שרידי מצודה מונומנטלית, בנייה בני גזית מהתקופה הרומית המאוחרת, מתחת למגדל מצודה הצלבנית, חשפנו את הקיר הצפוני והקיר המערבי, משניהם השתמרו שלושה נדבכים של בניית גזית מסיבית,
אבנים בגודל של 60 על 80 סנטימטר, ומתחתיהם את מטבחי סול. עכשיו מצפון אליהם, ככה זה נראה בציור, אבל מצפון אליהם עשינו עוד שריד של מבנה, גם כן מתוארך לתקופה הרומית המאוחרת, פינה של מבנה נוסף בני הגזית, בפינה של השפה הייתה מטוייך, שבתוכו ארבעה קנקנים הגירה גדולים, דוליה, כן זה דוליון, זה קנקנים מאוד גדולים, שלפי מרבית הסברות שימשו להגירת מים או מצרכים אחרים, והם היו מקובעים בתוך הרצפה של אותו מבנה, וזה כנראה קשור לכלכלת המצד הרומי. ככה כלי נראה לאחר רפאות. כלי מאוד מאוד מסיבי ויפה שמצאנו במקום. אוקיי, זה לגבי התקופה הרומית המאוחרת. אני אתקדם מאוד לתקופה הביזנטית, וגם התקופה הומאית, התקופה האסלאמית הקדומה. מהתקופה הביזנטית כמובן נמצאו מתקנים רבים, קברים, חרס רבים, אבל מוכרים שני אתרי יישוב. אני באמת מציג את השני ואז את הלשון. גם לפני הסלילה של הכביש שמוביל למאגר המים, אגון נס ניהל חפירה שבו הוא חשף אחוזה חקלאית מהתקופה הביזנטית ומאית, בכיפה המערבית של הגבעה, בית האחוזה בנוי אבני גזית, יש לו חדרי מגורים מרוצפים בפסיפס לבן, חצרות מרוצפים באבני שדה, יש להם אירוסים לבעלי חיים, יש מחצבות בצמוד אליהם, אז זה אתר אחד שהוא חשוף, כן? אני לא יודע כמה אנשים מטיילים בו, אבל הוא חשוף, הוא בצמוד לכביש שמוביל לגבעה, בעצם לבריכת מים, וזה שרידי אחוזה מהתקופה הביזנטית, האסלאמית הקדומה. מעבר ליישוב הזה, בגבעה המערבית, יש מידע מרתק, של שמסר לי פרופסור חתן פרס ישראל בנימין זאב קידר, שהוא איתר בארכיון של מחלקת עתיקות של המנדט הבריטי, הארכיון שהוא עכשיו רשות העתיקות אחראית עליו, מסמכים ותמונות ומתעדות רצפת פסיפס שנחשפה בחצר בין שני בתים בכפר בורג' בגבעה המרכזית. בזמן שהכפר היה פעיל, כן, שמשפחות גרו בבתים של הכפר, בחצר בין שני בתים, תושבי הבתים חשפו רצפת פסיפס מאוד מדהימה. זה קרה ב-1940, ותיעד אותם סלם חוסייני, מפקח עתיקות מטעם המדע, בריטי. נראה שמדובר בפסיפס של כנסייה ביזנטית בסיליקלית, אפשר לראות את אולם התווך, כן? את הסקרה הדרומית, סריגים מהאפסיס אולי, כן, לא אולי, סריגים מהאפסיס, וגם תיכול לנראה רגל סורג משייש. ובתיק הארכיוני יש גם תוכנית שהוא הכין את זה, ויש את המידע, ויש את הצילומים האלה, רואים, זה גם יפה לקראת מה שהציג בהמשך, רואים את הבתים של הכפר ג'ומבין, ורואים מישהו כאן, וזה בעצם הפסיפס בחצר הבתים, רואים בן אדם פה בקומה השנייה, באיזשהו חלון, מסתכל על אותו פסיפס, אז הוא קבור איפשהו בחובות הכפר אל בורג', פרופסור קידר ואחרים, ורדין שוטן, עשו מחקר כדי לאתר אותו, וזה בר ביצוע, עוד קצת מחקר GIS-י, אפשר לאתר בדיוק את האזור שלו, וביום בין הימים לחשוף אותו, תחת תדעי ה... אוקיי, זה היה קצת על היישוב המשיך, כן, היישובים של התקופה הביזנטית, ברובם המשיכו לאורך התקופה הומאית, התקופה הבאסית, ואנחנו מוצאים, היה להם איזושהי תמורה, שינוי, אבל אין לי מספיק פרטים לדעת בדיוק מה קרה ליישוב, אבל בכל אופן הוא המשיך עד לתקופה הצלבנית, ומהתקופה הצלבנית יש לא מעט מידע, כיוון שיש במקום מגדל. אז בתקופה הצלבנית נבנה מגדל איתן, מעל חובות המצודה הרומית שתואר,
המגדל מהווה השריד המרשים ביותר בגבעה, והוא נותן לגבעה את שמה, בורג' וקלטנטורה. הקיר המזרחי של המצודה השתמר בצורה טובה ביותר, אורכו רגע, אמרתי, סליחה, שאני משאיר קצת פרטים על המגדל הצלבני ועל הבנייה שלו, אלדד, שהוא אדריכל שימור, זה יותר פרטים, אז אני רק אראה כמה מבטים שצילמתי לפני החפירה שלי, אתם יכולים לראות את גרמן מדרגות שעולה, את הליבה של הבנייה, ושימו לב, זה לפני שחשפנו שוב את השרידים הקדומים, את פרחתיהם, עם איזשהו מבט על החפירה שעשינו במקום, ככה אתם יכולים לראות את העלייה במדרגות, לקומה, העלייה שהייתה שם, רואים את הכניסה, את אבני ריצוף המאוד גדולים שיש במקום, ומידד הרחיב על המידל הצלבני, הבנייה הצלבנית היא די מאופיינת במקום, יכולים לראות ציטוט אופייני, את השילוב של הפוגות בין האבנים, שזה גם כן אופייני לבנייה הצלבנית במקום. רגע, אני ממשיך, קצת היסטוריה. אוקיי. המגדל עומד במרכז של מתחם רבוע, ששטחו 50-50 מטר בערך, סביר שבתוך המתחם רבוע יש שרידים נוספים של התיישבות הצלבנית. עכשיו, שתי תעודות היסטוריות מהתקופה הצלבנית, תעודה אחת היא מ-1136 לספירה, השנייה מ-1170-1171, מוזכרים חמישה יישובים באזור מודיעין, בירמאין, מוכר, כפרות, מוכר, גית, פחות מוכר, כפר שיטה, שמוכר, ופורפיליה, שהוא כנראה ברפיליה, גם כן מוכר. אז ארבעה מתוכם מזוהים בוודאות עם היישובים בירמאין, פרות, כפר שיטה, ברפיליה, החמישי, גית, אינו מזוהה בוודאות. אז בעקבות השרידים הברורים מהתקופה הצלבנית בפיתורה, הציעו מספר חוקרים, דן ספרינגל מביא את זה, אבל הוא מביא את זה מחוקרים לפניו, ממלי אבל, אבל הציעו שהשם של גבעת פתורה בתקופה הצלבנית הייתה גית, כן, גת, גית, שזה שם אתר מהתקופה, לא מזוהה באזור שאנחנו מכירים את היישוב. יש הצעה נוספת שהוא מופיע בשלטים, אני לא אוהב אותו, אבל הצעה נוספת, לזהות את האתר עם אתר בשם טרנטה, שמופיע בטיול לטיני מימי ה-12, מכיוון שהשם הערבי של אתר זה קלטנטורה, כן, אז טרנטה וקלטנטורה רואים את הדמיון, אבל כמו שאמרנו, קלטנטורה זה על שם הצורה של הגבעה, כן, מצודת המגבעת, ויש עוד אתרים בשם טנטורה בארץ, אז והתעודה הזאת שמדברת על טרנטה, לא מדברת באופן ברור, אין מידע שהוא מדבר על האזור הזה של גבעות מודיעין, אבל ציעו את זה בן אדם חכם, מציין את זה, אבל אני לא חושב שראוי לכתוב כמו שכתוב שם בשלטים, ששם האתר בתקופה הצלבנית היה טרנטה, זה לא מבוסס. אוקיי, היישוב הימי ביניימי מהתקופה הצלבנית המשיך בתקופה היובית והממלוכית, ונמצאו הרבה שרידים מתקופות אלה, מטבעות וכלי חרס ותכשיטים, וזה דברים שאנחנו, עיקר הממצאים מהחפירה שביצענו עם הילדים בחצר המצודה היו מהתקופות האלה, מימי הביניים ומתקופה העות'מאנית, מצאנו במקום, נראה שהוא שימש לשימושים דומסטיים, מצאנו במקום טבון, תנור מחרס, ועוד שברים של טבונים, מצאנו הרבה כלי בישול וכדומה, מצאנו גם, והיה זה אז פרסום התקשורת, לא מעט תכשיטים, מצאנו אותם בעקבות העבודה האינטנסיבית עם גלאי מתכות, אבל זה כנראה קשור לפעילות שביצעו נשים באזור הזה, וזה פעילות של הכנת אוכל ובישול, וזה אזור שכנראה לאורך התקופות, כן, אולי מהתקופה הצלבנית ועד לתקופה העות'מאנית, זה מה שהוא שימש. ואנחנו חשבנו את המילואים של החצר הזה שהיה בו את כל התכשיטים האלה.
הדברים היפים האלה. ששוב, אולי חלקם מקדומים יחסית, אולי מעט מהם מהתקופה הצלבנית, הרבה מהם מהתקופה העות'מאנית. זה גם כמה ראשי חץ שמצאנו מהתקופה המאמורית. אוקיי. לקראת סופה של התקופה העות'מאנית מוקם במקום הכפר אל בורג' מדרום לחורת מידל צלבנים. ברשימה העות'מאנית משנת 1870 רשום שהיה במקום 31 משקי בית עם אוכלוסייה משוערת של 278 נפש. זה קדר מצטט. יש המון מידע על הכפר שניתן ללמוד מתצלומי האוויר. קודם כל, שרידי הכפר הם בעצם השרידים הכי נרחבים בגבעה. כאן אנחנו מסתכלים על תצלום אוויר, אתם רואים את המצודה, את החפירה שביצענו בחצר מצודה, וכל החצי גורן הזה, הגבעה הזאת, שהוקעו כל כולו מעפולות אבנים, זה בעצם שרידי הכפר, כפר אל בורג'. מאוד קשה לטייל שם עכשיו, הכל מגודל, צמחייה, אבל מי שיודע לעשות את זה בבטיחות ויודע על מה הוא מסתכל, יכול לראות הרבה הרבה שרידים אדריכלים מהכפר, אבל גם ניתן לחקור את האדריכלות של הכפר, גם מתעצומי אוויר, יש לומר צילומים טובים, זה אחד הדברים שעשינו בסקר, חקרנו את הצילומים, עשינו מה שנקרא דיגיטציה, מחלקת ה-GIS של רשות העתיקות, שזה אומר סימנו כל קיר, כן? אז יש פירוט של הבתים ושל החצרות, ובתים שיש להם שני קומות, ויש מידע על כל ההיבטים האלה של הכפר. אל בורג' זה איזושהי מפה שהפקנו, של שטח הכפר, של הבתים והחצרות של הכפר, האדום, ויש גם המון מידע על בית הקברות של הכפר, שהשתמר בצורה יוצאת מן הכלל, צורה חריגה, וכשאין שם ג'ונגל של צמחיה, ניתן לראות ממש בפירוט את כל הקברים של הכפר אל בורג', ואני מציג כאן קצת את הצילומים שלו. זהו, זה תקופה של התיישבות התקומה בגבעת התורה. אברהם, אתה שומע? החפירה, הבאתי כאן את הצוות שחפר איתי, החפירה הקהילתית חינוכית ממשיכה, נוהר שחר, מנהל אותה במדרון המזרחי של הגבעה, וכל האנשים הטובים האלה עזרו, ואני מודה להם, ואני מודה לכם על הקשבה, ואני אעביר את השרביט ו... שלום לכולם, תודה אברהם. אז אברהם באמת דיבר על כל הפן הארכיאולוגי, החפירות וההיסטוריה של האתר כולו, ואני עכשיו אתמקד בעבודות השימור במגדל. קודם לספר קצת בכלל על רגע במשפט על מנהל שימור, כי בדרך כלל אנשים מכירים את הפעילות של רשות העתיקות, גוף שמבצע חפירות ארכיאולוגיות ומוצא ממצאים ובאמת מקבלים הרבה הדים בתקשורת. מי שיכול לשים במיוט שעצים, בבקשה. אז באמת הם מוצאים הרבה ממצאים, ממצא קטן, מטבעות, צלמיות, חרפושיות וכו', וזה מקבל ביטוי, אבל בסופו של דבר בחפירות מתגלים גם מבנים, שרידים של רקמות בנויות, ואת הדברים האלה צריך לשמר כדי שנוכל להעביר אותם הלאה לדורות הבאים, זה אחד התפקידים המרכזיים של מנהל השימור. מעבר להכשרות המקצועיות, גם הביצוע, אנחנו מטפלים היום באתרים בכל הארץ, מהצפון עד הדרום, בכל סוגי האתרים, גדולים כקטנים, ומשמרים אותם, מבצעים בהם עבודות שימור ושחזור, כדי שהציבור יוכל לראות אותם ויהנה מהם. בתורה, ופה אני נכנס לדברים שגם אברהם אמר, אנחנו, ואני כרגע מתמקד במגדל, המגדל בית התורה בעצם מורכב, בוא נאמר, משני פאזות מרכזיות. הראשונה היא הפאזה הרומית. אתם רואים כאן את החלק שמסומן בכתום, אלה אותם אבנים מסוטטות היטב, גדולות, והפאזה הצלבנית. בפאזה הצלבנית, למעשה, אנחנו רואים את הליבה, לא את הדופן
החיצוני של הקיר, ופה אני רגע רוצה שתראו את המודל. אתם רואים את המודל עכשיו, אני מאמין, נכון? אברהם, אתם רואים, נכון? אוקיי, אני מקווה שכן. אנחנו מבצעים לכל אתר, אנחנו באים לעבוד בו מודל פוטוגרמטרי, צילום בעזרת רחפנים שמיוצר מודל תלת-ממדי שדרכו אפשר לצפות באתר, אפשר למדוד את האתר, וזה מה שאנחנו עשינו גם פה. אנחנו מסתכלים כרגע על החזית הצפונית של המבנה, אתם רואים בחלק התחתון את הבנייה הרומית, אותם אבנים מסוטטות היטב, גדולות ומונומנטליות, ובחלק העליון את הליבה הצלבנית. אני אומר ליבה כי זה בעצם החלק הפנימי של הקיר, זה לא החלק החיצוני של הקיר, חסר כאן הפן החיצוני של הקיר הצלבני שכנראה נשדד במהלך התקופות, ואנחנו רואים עכשיו את החלק הפנימי שלו. אז וזו הליבה. אנחנו קיבלנו את העבודה לבצע עבודות שימור והסדרה בטיחותית, זאת אומרת המטרה שלנו בעבודות הם לוודא שהמבנה הזה יציב, בטיחותי, שהאבנים לא נופלות על מבקרים, שהמבקרים יוכלו לעמוד ליד המבנה או לשבת בצילו, בלי שתהיה איזושהי סכנה של אבנים רופפות. זאת מטרת העבודה. בשלב הבא, אחרי שהדבר הזה יקרה, בשלב הבא נוכל גם להסדיר את האתר למבקרים בצורה מונגשת יותר, יחד עם שילוט, אולי לאפשר גם כניסה לתוך המבנה וכו'. אבל בשלב הזה אנחנו כרגע מטפלים בו מבחינה בטיחותית, ואנחנו רוצים לאפשר לקהל לעלות בגרם המדרגות, עד היום המדרגות היו סגורות עם איזושהי חסימה, לאפשר לאנשים לעלות במגדל ולצפות אל הנוף, כי זה באמת הנקודה הגבוהה ביותר באתר. העבודות שמתוכננות באתר בצורה כללית היא קודם כל עיצוב של כל אותה ליבה צלבנית שראינו, מילוי משקים, השלמת אבנים, קופינג, כלומר סגירה עליונה של הקיר כדי למנוע כניסת מים לתוך הקיר, מים נכנסים לתוך הקיר ואז הם מנפחים אותו ומפרקים אותו, וגם למנוע צמחייה שתשתרש בקיר ותהרוס אותו, למלא בורות חפירה איפה שיש בורות שהם מסוכנים ואין מה להציג בהם, מצד שני לחשוף, אתם רואים בצהוב, זה אזורים שבהם אנחנו חושפים קצת כדי למתן שיפועים או ליישר את השטח, ובחלק הזה, מה שאנחנו רואים פה בצד ימין, זה הכניסה לאותה מערכת תת-קרקעית שאברהם מציג, שהיא מגודרת והיא תישאר מגודרת, כי כרגע אין אליה ירידה ואין אליה גישה, ושוב, אולי בעתיד, ביום מן הימים, כשתוסדר הגישה אליה, הקהל יוכל להיכנס ולרדת. מבחינת תכנון, אז העבודות שאנחנו מבקשים לעשות במקום הזה הם קודם כל מילוי מישקים, מילוי של המרווחים בין האבנים בחומר ובאבן כדי לייצב את הקיר. יש כאן, כמו שאמרנו, שתי טכנולוגיות בנייה, פעם אחת הטכנולוגיה הרומית, פעם שנייה הליבה הצלבנית, כל אלמנט כזה מקבל טיפול שונה בהתאם לחומרים והטכנולוגיות בנייה שמהם הוא היה בנוי. כל החומרים שאנחנו משתמשים בהם, וזה חשוב לומר, הם חומרים מבוססי סיד, אין כאן צמנט, אין כאן בטון. בבנייה עתיקה אנחנו לא משתמשים בבטון, מהסיבה שבטון הוא חומר שמפריש הרבה מאוד מלחים, ודבר נוסף, הוא חזק, הוא מאוד חזק, הוא יותר חזק מהאבן, ואז מה שקורה לאורך הזמן, האבן מתבלה, אבל הבטון לא, כי הוא חזק יותר, ואנחנו בעצם נשארים רק עם הבטון, אבל לא עם החומר המקורי, לכן אנחנו משתמשים בחומרים שהם מבוססי סיד, שיש להם אופי דומה מאוד לבנייה העתיקה, שהם חלשים יותר מהאבן, ולכן הם אלה שנהרסים ולא האבן. ואתם רואים גם את המעקה פה בחלק העליון, כדי לאפשר לאותו קהל לעלות. אז עוד מבט על הפן הצפוני, ובדבר הזה אפשר לראות מעניין את טכנולוגיית הבנייה הצלבנית, בצורה של נדבכי אבן גביל, חצי גביל גדולות, ושכבת אישור של אבנים קטנות, אני סימנתי את זה פה, שיהיה לכם קל לראות, שורות של אבנים, וביניהם שורת אישור של אבנים קטנות, וכשאנחנו באים לייצב את הקיר הזה ולהשלים אותו, אנחנו שומרים על הטכנולוגיה העתיקה, כדי לשמור על המופע הוויזואלי של הקיר הזה. פה
פה אתם יכולים לראות את המעקה שיהיה כשאנשים יעלו במדרגות, אז יוכלו לעלות במדרגות ולהגיע לקצה, לעמוד פה בקצה ולעשות תצפית, זו הנקודה הגבוהה בגבעה, אז מפה יוכלו לראות נוף יפה, וזה גם ימנע את הסכנה הבטיחותית בנפילה מהמגדל. ודבר נוסף זה להרחיב קצת את השביל הצפוני, ככה שאנשים יוכלו להתקרב כמה שניתן אל המגדל ולראות אותו. היום המגדל מכוסה צמחייה, אתם יכולים לראות את המצב לפני תחילת הטיפול, אתם רואים את הקיר עצמו שיש בו חוסר באבנים, יש בו זיזים שהם עומדים ללא תמיכה והם בסכנת התמוטטות, חלק מהבורות פה פתוחים, בורות חפירה וגם בורות היסטוריים שהם פתוחים, והקיר עצמו, הקיר הרומי, הקיר המונומנטלי כמעט בלתי נראה, הוא מאחורי הצמחייה ומוסתר, והכוונה שלנו שבתום העבודות, אחרי שנסיר את הצמחייה ונאפשר לקהל גישה קרובה יותר ונטפל בקירות, אפשר יהיה לראות את הקיר הרומי, את הקיר הצלבני שיהיה מיוצב ויציב, בחלק העליון כאן מרפסת התצפית, ולתת חשיפה ומבט לאתר עצמו, כדי שבאמת יוכלו לראות את כל אותם דברים שאברהם הציג קודם. העבודות הן נמשכות באתר להערכתנו עד אמצע יוני, שזה בעיקר כל נושא השלמות האבן והליבה והעיצוב של המבנה הזה. אתם יכולים לראות פה בתמונה קטע קיר בצד שמאל שעוד לא טופל, אתם רואים את החללים הגדולים בין האבנים, את חוסר האבן, האבנים פה תלויות על בלימה, בחלק הימני קטע קיר שכן טופל, ואת המילוי של האבנים הקטנות כשכבה מיישרת, המשך לשכבה המקורית, והשלמה של אבנים גדולות, חלק מהשכבות של הבנייה הצלבנית. אנחנו במקביל לעבודות השימור, יחד עם, כמו שאברהם הציג גם את נושא החפירות הקהילתיות, פועלים לשיתוף הציבור והקהילה בכל מה שאנחנו עושים. זה מאוד מאוד חשוב. אני חושב שככל שיותר אנשים שגרים קרוב לאתר יקחו חלק פעיל בטיפול בו ובשמירה עליו, ככה הם גם יהיו קשורים אליו יותר, יבינו את המשמעות והערך שלו ויתחזקו אותו לאורך שנים, גם ייהנו ממנו יותר, וזה ערך מאוד מאוד חשוב בעבודה שלנו. בעתיד, בהמשך, שלב הבא אחרי הטיפול הזה, אנחנו נרצה לעדכן את המסבירנים, יש שם בגבעתי תורה, שזה אתר טבע עירוני מאוד מאוד יפה ומרכזי בעיר, מסבירנים שמספרים קצת על הסביבה, אז להוסיף להם גם תכנים ארכיאולוגיים, להמשיך לטפל במגדל כדי לחשוף אותו עוד יותר, יש קטעים שהם עדיין גם אחרי הטיפול הזה יישארו מחוסים, אז לחשוף אותו יותר, ולפתח את הקשר של הקהילה באזור, ואולי גם יום אחד לפתוח את מערכת המסתור התת-קרקעית, ואנשים יוכלו להיכנס אליה, ולטפל גם בשאר המכלולים הארכיאולוגיים שיש בגבעה, בדיוק כמו שאברהם הציג. אני אחזור רגע ככה לסיום למודל, כדי שתראו, המודל הזה נעשה לפני תחילת העבודות. פה החלק הזה זה הבור, אותו, הבור, זה לא בור, זה כניסה למערכת תת-קרקעית שקיים, ואנחנו רוצים בעבודות שלנו לאפשר כניסה אל המגדל, עלייה כאן בגרם המדרגות לתצפית, ויכול להיות שגם נוכל לתת כניסה לציבור להיכנס כאן לתוך המגדל ולשבת בצילו ולחוות אותו. זה בעצם, כל העבודות האלה הם שלב א' בהמשך, בתקווה שיהיו עבודות נוספות הלאה. זהו, אני סיימתי את הדבר הזה קצר, כדי שבאמת יהיה לנו טעימה על העבודות שאנחנו עושים שם. ואם לאברהם אין עוד משהו להוסיף, אז אם יש לכם שאלות. אוקיי, אני רק אתייחס, תודה אלדד, מרתק, עבודה חשובה, אין שיעור. אני רק אתייחס להערות בצ'אט. כן, אני רואה את ניר אורבך כאן, וגם ראיתי אותו בסיורים באתר, והוא אכן צוות הנוער שחשפו את הסקרו, סיהו את המערכת התת-קרקעית וצמוד לעמידה לראשונים שעשו את זה, וכל הכבוד להם, רק הילדים שלכם שישמרו על בטיחות. מרין, אישה חשובה שדואגת לשימור האתרים במודיעין, שואלת מה קרה לפסיפס. הפסיפס של הכנסייה
בכפר אלבורג', פעם אחרונה שראו אותו היה בתקופת המנדט הבריטי. אז לא יודעים, אני משער שהוא כוסה, שהוא כוסה, כן, באותם ימים כוסה באדמה, ולאחר מכן כשמוטטו את בתי הכפר בשנות ה-50, הוא מכוסה במפולות, אז אני משער שהוא עדיין קיים שם, קבור בשרידי הכפר אלבורג'. אם יש עוד שאלות, אני ניתן לשלוח באימייל, אני אכתוב את שלי פה בצ'אט, אני לא יודע איך לפתוח את המיקרופונים של כולכם, לא מצליח עד אחד, כן. אבל בכל מקרה אפשר לפנות באימייל. תודה לכולם, שיהיה בשורות טובות, שיהיה תקופת שלום, שיהיה חג שמח. תודה לכם. תודה.